אילן! קום. כמה זמן אתה פה? לא יודע, 3 שעות בערך. 3 שעות זה סביר. טוב, חכה. קצת אחרי? אני אחרי. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. הלו? טוב. מה זה? תראה את הפקקים בו שהיה. מחליף אותך. סבבה, יש לנו לעומס. שקט. עברתי את זה. יש לי בוגד בספורט. אוקיי. בטח, אתה יכול לקפוץ לך. מפתח, יש לי ממש... מה יש פה? חבר'ה של מישה, יוסי? אז בסדר, נראה לי הסתדרתי. ביי. ממש להשתחרר. מה אתה ציונים? מעלית, נכון. הלו, איתן? אני לא שם, המחליף שלו. כן. שמע, סופת שלגים, רצינית בחרמון, חשוב מהזה, אמרו שרק תגיע, יש לך מילואים. גם חופשי, כן. כן. אני, בסדר, דיברתי עם צלום. בטח, ביי. ביי. רגע, בוא, את יודעת לך מקום איתי בחוד העידה. לא, אני ספר את היום. כן? נו! שמע, שיים פה לבצע לך מקום איתה. גם פה. בסדר. אני צריכתי. רגע, אני מתלבט אם רציתי עם השחור או רציתי עם האפור, מה אמרת? איך אתה רצית האפור? פתוח! יאללה, צהרות. וואי, שלטת צהרות. ממש זימה. מה קרה לך? שמעתי פה. בסדר. טוב, שם בבקשה. אורי כהן. אין לנו כזה תלמיד, למדת פה? אני לומד פה. טוב. טוב, תקשיב, יש בעיה. תרשום את זה. הרב ברח נתן לי מגן 60 במתמטיקה, אין מצב שאני ניגש. הרב ברח. טוב, נטפל בזה. תראה, אם ככה לא תעבור מבחינה, נכון? למה לא? מתמטיקה אתה נכשל, סבבה? סבבה. באנגלית פייל, הבנת? אזרחות, אם ככה עוד רציתי עוד בגרות, קיצר. נביא בד אז. מה משנה? יאללה, סלים העיניים, טוב? לא, תודה. אחר כך, החדר הזה משעמם אותי, הוא מיושן. אני חייב להחליף פה כמה... התמונה הזאת נראית לי... מה התמונה הזאת? זאת נראית לי סבבה. כן, אחי. יאללה, הרבה יותר טובים. ילד יכול להיות כמו בבא בטה וסלם סהלו ותגנך תזננקנה וצ'נדרננה ככה, בית ארבנה לא הגיע גם היום. למה רוצה מיץ? מורפד פתוח כל היום לא הגבלה ושישי תינוקות.